בפרשת תולדות אנחנו קוראים וירא אליו השם. הקדוש ברוך הוא נגלה ליצחק אבינו ויאמר אל תרד מצרימה, לא כמו אברהם שירד, אתה צריך להישאר כאן. גור בארץ הזאת ואהיה עמך, ואברכך כי לך ולזרעך את כל הארצות האלה. לך ולזרעך אתן את כל הארצות. אם כן, יש כאן הבטחה, מלבד ההבטחה שניתנה לאברהם, עכשיו הבטחה ליצחק. והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך. והרביתי את זרעך כרוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האל, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ. הבטחה גדולה, חשובה, מקיפה. וכאן בא פסוק שצריך ביור. עקב אשר שמע אברהם בקולי, כמו כל הברכות שאתה מקבל בזכות אברהם, וישמור משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי. בכל מה שאתה מקבל כרגע זה לא בזכות שלך, בזכות של אבא שלך, בזכות אברהם. אחד מגדולי בעלי המוסר, הפצימך זיסל, שמכונה הסבא מכלם, כותב דבר. יש לי התפעלות הרבה זה כמה שבועות בפרשת תולדות, ועמדתי על זה כי תלה לו רק בזכות אביו, ולא ידעתי טעם לזה. יצחק אבינו, עולה תמימה, קדוש מרחם, אין לו זכות לקבל את ארץ ישראל, אין לו זכות להרבות את זרו, כל הברכות זה רק בזכות אבא שלו. איפה נלמו כל הזכויות שלו? ככה שואל כאן הסבא מכלם. והוא ממשיך. ומצאתי בספר ספורנו על התורה, כדרך גאון שאינו ירא לכתוב מה שנראה לו. הוא נותן גם פרשנויות חריפות, מה שנראה לו. כי זה מחמת שלא קרא עדיין בשם השם, פירוש לפרסם אלוקותו יתברך. עד שלבסוף נתעורר לזה, וזה מבהיל, יצחק אבינו עליו השלום, שנקרב לעולה תנימה, רק בשביל שלא פרסם ידיעת אלוקות, נענש עונש כזה, שלא תלה לו בזכותו, רק בשביל אביו אשתומם על זה. וכן, הוא מצטט כאן את פירוש הספורנו. אז אנחנו נראה את הדברים בפנים. הקדוש ברוך הוא אומר ליצחק על אברהם, עקב אשר שמע אברהם בקולי. מה זה בקולי? אומר הספורנו, בכל אשר ציוויתיו. אברהם עבד נאמן. אברהם מה שמתווה מקיים, אבל בדיוק. עד לשיא הפסגות של עקדת יצחק. ממשיך הספורנו. וישמור משמרתי. מה פירוש המילים? וישמור משמרתי. עשה תמיד המשמרת המיוחדת לי. שהעסיק אותו דבר אחד, תמיד. איך הוא מרבה כבוד שמיים? משמרתי. הוא עומד על המשמר. הוא לא נרדם בשמירה. הוא כל הזמן רק שומר איך אני יכול להרבות כבוד שמיים בעולם. ככה מסביר כאן הספורנו. שהיא לגמול חסד, כי אומרו כל אורחות השם חסד ואמת.
ולהורות חטאים בדרך, כמו שכתוב בפסוק על הבורא עולם, טוב ומטיב השם על כן יורה חטאים בדרך. זאת אומרת, כל מעשה החסד של אברהם לא היה בגלל שהוא כזה איזה רחמן, איזה פילנטרופ, להרבות כבוד שמיים. כמו שכולכם מכירים את הסיפור, שהיה אדם בא, מאכול אותו, מכבד אותו, משרת אותו, בסוף אומר לו, כמה לשלם? לא צריך, בלי כסף. מה אתה רוצה? תעשה ברכה, ברכת המזון. תעשה ברכה ראשונה, בורא פרי העץ, המוציא לחם. אבל הוא אומר לו, אני לא דתי, לא מאמין. אמר לו, אברהם, כן, תשלם. אם אתה מאמין שהאוכל שייך לבורא עולמים, תשלם לו. אם אתה לא מאמין ואתה אומר שהאוכל שייך לי, תשלם לי. כל העבודת החסד הייתה לקדש שם שמיים. עשה תמיד המשמרת המיוחדת לי לגבול חסד, כי אמרו כל אוכות השם, חסד ואמת. מה שהוא עושה חסד זה דרכי השם. ולהורות חטאים בדרך. וזה עשה כאשר קרא בשם השם. כתוב ואברהם קרא ליל בפרק י' ב' בשם השם. אומר שמה ספורנו בפרק י' ב' פסוק ב', אז לימד דעת את העם, ובזה קירב את האנשים אל האושר הנצחי שבשבילו נברא אדם. כן, אברהם עוסק כל הזמן בפרסום כבוד שמיים, שמר משמרתי. מה זה מצוותיי, חוקותיי ותורותיי? אומר הספורנו שנצטוו בני נוח. הוא יודע שרצון השם שבני נוח יקרמו שבע מצוות. זה מה שמעסיק אותו. לא היה עד עם ישראל. הוא הראשון. בעולם של בני נוח שלא מקיימים כלום. הנפש אשר עשו בחרן. ובכן היה נאה דורש ונאה מקיים. כך לשון חז"ל על האדם השלם. יש הרבה אנשים נאה דורשים, אבל לא נאה מקיימים. אברהם מסביר הספורנו את הפסוק, נאה דורש, נאה מקיים. כמופת לרבים. בתהילים יש פוסק, אומר כמופת הייתי לרבים, מה שקוראים בעברית, המודרנית, המופת האישי, הדוגמה האישית. כלומר, אברהם עובד למען השם יום ולילה, וכולם יודעים וכולם רואים. והנה ליצחק תלה בזכות אחרים אתה. אומר הצפורנו, יצחק לא, אין לו זכויות. הוא יקבל את ארץ ישראל בזכות האבא. הוא יקבל שזרו ירבה כקרובי השמיים בזכות האבא, זכות אחרים. וכן למטה באומרו, והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. גם בהמשך פסוק כ"ד, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה תקבל ריבוי של עם גדול בזכות אברהם. ולא כן אמר לי יעקב, כשהקדוש ברוך הוא מברך את יעקב, כשהוא חולה בלילה, אתם זוכרים את צל ההבטחות הגדול, לא בזכות אברהם ולא בזכות יצחק, בזכות עצמו. כל שכן לאברהם, כשהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם את הכל, לך לך מארצך וגדל שמך ויהיה ברכה, הבטחות עד בלי די. זה לא בזכות אבא שלו תרח, שהיה רשע גדול, זכות עצמו. אם כן, מכתב כאן הספורנו, אברהם ויצחק שונים, אברהם ויעקב זהים, שניהם מקבלים הבטחות בזכות עצמם, יצחק בזכות אביו. מה נשתנה? וזה היה קודם שהתעורר יצחק לקרוא בשם השם. אנחנו נראה תגיד בהמשך שיצחק גם כן עובר לעבוד, לקרוא בשם השם, לפרסם הלוקותו, לקרב הבריאות לעבודתו, אז משתנה הסטטוס של יצחק.
כלומר, רואים כאן דבר עצום. הזכויות של יצחק אין לתאר ואין לשאר. אבל כל זמן שהוא לא עוסק בזיכוי הרבים, לא מגיע לו כלום. את מה שהוא מקבל בזכות האבא. יעקב מגיע לו. למה? כי גם יעקב עסק בעניין של קירוב שם שמיים. ככה מסביר הספורנו, כתוב, יעקב יושב אוהלים. הסתכלו שם בפירוש הספורנו. מה זה אוהלים? למה לא אוהל? אוהלים אחד שהוא לומד ואחד שהוא מלמד. לבית המדרש של שם ועבר באו הרבה אנשים, והיה כל מבקש השם יבוא אל האוהל. ויעקב היה תופס בן אדם, בוא תשב ותלמד לך, בוא נסביר לך, בוא נקרב אותך. לכן הוא קיבל את כל ההבטחות בזכות עצמו. אבל אחר שקרא יצחק בשם השם נאמר להלן פסוק חבב. ואבימלך הלך אליו מגרר. אם כן נסתכל בהמשך, כתוב ככה. פסוק קפה. ויבן שם מזבח ויקרא בשם השם. וית שם אוהלו ויחו שם עבדי יצחק בר. פעם ראשונה הוא עושה מזבח וקורא בשם השם. מבוש קורא, קורא זה בקול. מבוש קורא בשם השם, מקרב את הבריות לעבודת השם. ולכן מאז הוא מתחיל לקבל את הברכות בזכות עצמו. הוא מקבל את הברכות בזכות עצמו, לא בזכות אביו. רואים מכאן עד כמה הדבר הזה של להרבות כבוד שמיים, לפרסם אלוקותו, זה חשוב. ומסביר שם הספורנו, ויחרו שם עבדי יצחק בערב, אבימלך הלך אליו. אחר שהתעורר לקרוא בשם השם, קראו שם עבדי יצחק בער, מצלחת בלתי מריבה. ואבימלך הלך אליו לקרות ברית, ולא יזיקו עוד. לפני כן אבימלך רב איתו, אנשים סתמו לו את הבארות, סבל הרבה. מה קרה עכשיו? אחרי שהוא התחיל לקרוא בשם השם, איך אומר הפסוק? מרצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. פתאום אבימלך הזה בא אליו. אבימלך הזה בא אליו לבקש, אולי אתה מסכים לעשות ברית איתנו? מביא איתו פיחול שר צבאו, כל צמרת השלטון. ויאמר עליהם, יצחק, מדוע באתם אליי? אתם שנאתם אותי, תשלחוני מאיתכם. ויאמרו, ראו ראינו כי היה השם עמך. ואני אומר, תהי נעלה בינותינו, בינינו וביניך, ונקראתה ברית עמך. אומר הספורנו, בוא תראה מה קרה שינוי. הכל שהוא בנה מזבח, וקרא בשם השם. קרא בשם השם, מסביר הספורנו, הוא התחיל להרבות כבוד שמיים אצל כל האנשים. לא נשאר עם עצמו ובתוך עצמו, אלא יצא עם הפנים קדימה. אז קודם כל אתה רואה מיד הרשעים האלה משלמים איתו. מבקשים לכרות ברית, אבימלך הוא מלך של מדינה, שר הצבא, כולם באים, זה אדם פרטי. עד היום רטפו אותו, הציקו לו, מה לא עשו לו. היום פתאום נהפך. שני הפסוקים סמוכים ללמד יצאו. חל כאן מהפך. ונחזור לדברי הסבא כאן. אומר סבא מקלם, יצחק אבינו עליו השלום שנקרב לעולת נימה, ורק בשביל שלא פרסם ידיעת אלוקות נהנה שונש כזה, שלא תעלה לו בזכותו, רק בשביל אבי ושלומם. וכמו שראיתי לכם בפסוקים,
הספור נותן שגם כל הצרות שעשה לו אבי מלך, זה בגלל שהוא לא קרא בשם השם. ומרגע שהתחיל לקרוא בשם השם, חל מהפך. היחסים השתנו ב-180 מעלות, לא ב-50 מעלות ולא ב-90. פתאום בא אליו המלך, בכבודו בעצמו, עם צמרת השלטון, עם שר הצבא, אולי אתה מתחל לחרות איתנו ברית? ולמה זה קרה פתאום? פתאום הוא נהיה יותר עשיר? פתאום הוא נהיה יותר חזק? לא, ראינו השם ממך. איך פתאום ראינו? אתה התחלת לדבר לשם. לפני זה לא ידענו, לא הכרנו אותך, ידענו כאן בא איזה בן אדם, לא משלנו, אנחנו פלשתים, או איזה יהודי, מנסה לשים רגל בשדות שלנו, לחפור בארות, גורם חתרן, בוא, נעיף אותו. נסתום לו את הבארות, נזרוק אותו לכל הרוחות. אבל פתאום עכשיו אנחנו רואים, הקמת ישיבה, הקמת שיעורי תורה, אתה התחלת לרבות כבוד שמיים, הוא השם איתך, אנחנו מפחדים לך. עכשיו אנחנו מפחדים להתחיל איתך. עכשיו נדע לנו מי אתה. יחד ראינו איזה מישהו יושב שם, איזה יהודי אחד, איזה בן של אברהם, לא יודעים מה אתה מתעסק. אז אנחנו לא רוצים אותך כאן. לא רוצים. נסתום לך את הבארות וחכה, עוד נגמור אותך. עכשיו ראינו השם ממך, איך ראינו? את זה בדיוק אמר פוטיפר, מי שזוכר ליוסף. ראיתי השם ממך. איך הוא ראה? אומר המדרש, שם שמיים שגור על פיו. כל דבר אמר, בעזרת השם, אם ירצה השם, הכל. שם שמיים. עכשיו חל מהפך. גם ברמה של האנשים השרואים, וגם במלכות שמיים. רק בשביל שלא פרסם ידיעת הלוקות נענש עונש כזה שלא תעלה לו בזכותו, רק בשביל אבי ושתובב. בואו רגע ניכנס אנחנו לנעליים האלה. ואני דבר בא לבקש משהו לקנות, למכור, לא. אומר לו, אתה יודע, דווקא אני הכרתי את אבא שלך, הייתי חבר של אבא שלך טוב. אז אני אעשה לך את הג'סטה הזאת בזכות אבא שלך. אתה נבוך, רגע, מה אני לא, מה... אני מציע לך עסק, מציע לך ככה, מה, אני אין לי כלום, מה אני סתם ככה, אפס, מה אני? עובדה, אמר לך. זה רק בזכות אבא שלך. ואדם מרגיש פגוע. מה, אין לי מעמד בזכות עצמי? מה, אני ילד קטן? טוב, אז תארו לכם שבורא עולם אומר. זה לא איזה בנאדם אומר כאן, היה... קדוש ברוך הוא אומר ליצחק. הוא היו לו זכויות, שמר משמרתי, מצוותיי, תורותיי, חוקותיי, אז אני מעריך לך את הברכה. מה שאמרתי לו, גם אתה יודע מה, נמשיך את ההתקשרות. אבל אני, עולה תמימה, צדיק הדורות, מה זה כאן יצחק? צדיק, כמו שרש"י אמר, צדיק בן צדיק, אינו דומה תפילת צדיק בן צדיק, רוצה? מה חסר לי? חסר לך. אתה לא עוסק בפרסום שם שמיים. אתה לא עוסק בזה. אתה עוסק בעצמך, מתפלל, לומד, כמו נוח. נוח גם כתוב במדרש, כתוב בזוהר, הוא התעסק עם עצמו, שב על התיבה, פלל, עמד, עובד את השם גדול. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, לא סתם ככה. אז שואלים בזוהר, למה הנביא קורא למבול מי נוח? זה לא קומפלימנט, כי הוא השם במבול. הוא לא התפלל עליהם, הוא לא קירב אותם, הוא לא דאג לעצמו, אם היה עובד טוב, מתפלל עליהם, מקרב אותם, הם חוזרים בתשובה, לא היה מבול. אבל הוא עבד את השם לבד. אצל חסידים, אומרים ביטוי, יש בן אדם צדיק אין פלץ, פלץ זה פרווה. שם פולניה, רוסיה הלכו פרוות.
אמרת שיקר מאוד, באדם מתעטף עם פרווה. מה עושה הפרווה? מחמת אותו. עכשיו לא קר. ויש צדיק עם תנור. מה עושה תנור? הוא מחמם את כל הסביבה. כל מי שבא מקבל. יש צדיקים שעובדים עם תנור. הוא מאיר לכולם. הוא מחמם את כולם. הוא מרביץ תורה לכולם. זה היה אברהם, נוח לא. נוח היה צדיק עם פלץ. נוח היה...